שלום, אז אני עושה כל מיני אתגרי פיג'יטויז, מי שלא יודע מה זה, אני רגע אראה, נגיד, דברים כאלה, כל הסקוושים למיניהם, ואני חדשה, אז אני פשוט אעשה משהו, ותכתבו לי לאט לאט מה לעשות. אני אכתוב פה את הדברים, כי אני לא אזכור. אוקיי, אז בואו נעשה 5 ורוד. טוב, אל תתייחסו לכתב, אבל 5 ורוד, 6 ירוק, ונעשה 4 תכלת. ו4 תכלת. טוב, נתחיל עם 5 ורוד. פה יצא ל1. אם אתם תקשיבו פיזית, נסגר לי הטלפון. כאילו, לא נסגר, נגמר לו הסוללה. אז אני ממשיכה את הסרטון. טוב, ראינו ב5 ורוד, אז הנה 1, מה ששמתי. יש לנו פה את זה ל2. בננה מתקלפת ל3. וכזה ל4. ויש לנו פה כזה ל5. 6 ירוק. אני לא בטוחה שיש לי, אבל ננסה. אוקיי. דקה, בואי סתרי נדבק. יש לנו פה אותו שהוא גם מבנבן לדעתי. כ1. וואי, נראה לא התפוצץ לי דקה. אוקיי, מזל. הוא לא התפוצץ לי. אז אנחנו עושים אותו פה. יש לנו פה אותו ל2. אותו ל3. בואו נחפש כאן. חשוב לציין, יש לי גם את זה משהו נחשב, ואת זה משהו נחשב בוורוד. טוב, תקשיבו, יש לי רק 3 ירוקים, אז אני אמשיך ל4 תכלת. יש לי פה את המדידה הזאת. יש לי פה אותו ל2. יש לי פה אותו ל3. ויש לי פה, נראה לי נקרא את זה פשוט, ל4. וזהו, עכשיו תאתגרו אותי.